האזור או לא, שכולם עוסקים בבינוי, אדריכלות, ועדיין אם אתם מסתכלים על כל אחד, הם נותנים תחושה אחרת. הלוגו הזה לדעתי הוא טוב, כי הוא מדבר על בינוי ערים, וזה נותן תחושה של בנייה רוויה גם. זה לא בית כפרי פה, אין פה גגון. זה לא הולך להיות סופר יצירתי, זה הולך להיות מסודר. צריכים להביא לך קוביה. כן, וזה גם עוצמתי, זה עוצמתי, בינוי ערים זה רוח עתיק. כן, לגמרי. אתה עובד מול רשויות, אתה צריך להצליח להכניס מבנים לכל מיני... זה מאוד מאוד משדר את זה. אחר כך יש שוב האדריכלות, שזה לדעתי ככה עומד באמצע, הוא כאילו פתוח למה שאתה רוצה, הוא משתמש באפור גם, אני מקבל הכל, יחד עם זאת יש לי חותם אישי, אבל אני פנוי לשמוע מה אתה רוצה. ואני אעשה לך הכי טוב שאני יכול עם החותם האישי. זה סופר יצירתי. בוא נפנה לך הביתה לחלל. מה הוא משדר לך? לא תכלס, כאילו באמת, שלא אני... שוויצריות לגמרי. כאילו, אתה בא אליי, אני אשמע אותך, אני אשמע מה אתה רוצה, אבל בסופו של דבר אני אתן אליי, לא לך. כי אתה פנית אליי פונים, כי אני מדהים. אני יצירתי, אני חד, אני זה, אני כאילו... הדבר היחידי שמצאתי טוב בו זה שהוא מזכיר לי קצת את הכתמי קפה, ואני מאוד אוהבת קפה. את העיגול של הכוס זהו, שעונה. כן. חוץ מזה, זהו. ויש פה עוד בחור שנורא נדלקתי עליו, שהוא קורא לעצמו חיים כהן מרגיע. אני לא יודעת אם זה השם שלו, או שזה הרעיון, אבל זה עושה את העבודה. הוא מדבר על אדריכלות נוף, יש פה לוגו שהוא מעורך, אופקי, נותן לכם את הנוף. יש ירוק כמובן, שהוא הכרחי. גם שזה פונטיקה, זה נורא נחמד. כאילו זה באנגלית הוא עשה פה הפוך. אם בדרך כלל כותבים את השם, במקרה של המאלפת, שמרית היה בפונט הגדול והפנייה האישית הייתה בכתב יד, אז פה הוא עשה כאילו הפוך, כאילו השם מופיע בכתב יד מרגיע באמת, ומה שהוא רוצה להגיד זה בפונט נוקשה יותר וחד לעין וברור. כמובן שיש את העץ, שזה מאפיין תמיד צמחייה, אבל עיצוב אדריכלות נוף מדובר גם לפעמים בנוף בצדי הדרך, בנוף של עיריות, של כל העיר. זאת אומרת, הוא לא הגביל את עצמו לקהל כזה או אחר, הוא מדבר לדעתי רחב וקהל רחב, שזה גם מאוד יפה.